תודה שנשארתם איתנו, ואנחנו רוצים לומר שלום לחברת הכנסת חנין זועבי. את מגיעה אלינו אחרי הסערה שעוררת השבוע, צריך לומר עוד סערה שעוררת השבוע. בואי תראי ביחד איתנו תקציר של אירועי עבר, ואז נמשיך בשיחה. חברת הכנסת חנין זועבי עשתה השבוע שוב את מה שהיא עושה הכי טוב, התבטאויות פרובוקטיביות. היא שוב הקימה מאומה, אבל הפעם כנראה היא הלכה קצת רחוק מדי. זה מוזר שאנשים שנמצאים תחת כיבוש, זה מוזר שחד שלום חושבים? כלומר, מבחינתך הם לא טרוריסטים. יותר מחמש שנים היא בכנסת, אבל התעשייה הפרלמנטרית שלה אפשר לסכם בשורה, אולי בשורה וחצי. לעומת זאת, היא כן מצליחה להרגיז פעם אחר פעם את הישראלי הממוצע. הפעם הראשונה הייתה על המרמרה כששעתה על הספינה והאשימה את ישראל בהרג של חפים מפשע. הפעיל הראשון שנרצח, הוא נרצח לפני שהחייל הראשון היה על הספינה. זה שקר, זה שקר. אחר כך הגיעו ההתנצחויות עם חברי הכנסת במליאה. רוחי לרזה יא חיינה בוגדת. ומאז העימותים הפכו לשגרה. חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי, נא להוריד אותה מהבמה. את מנצלת את הדמוקרטיה. אם את תרים מיד, תוציאו אותה מיד. ההצטברות הזאת הובילה לניסיון שנכשל למנוע ממנה מלהתמודד שוב לכנסת. אבל את המכה הציבורית האמיתית היא חטפה דווקא בבית. מעלי סלם טוען שהוא זה שניצח את הבחירות בעיר נצרת. עכשיו מתחרים בימין מי יוביל את היוזמה המחודשת להדיח אותה מהכנסת. לא ברור אם הפעם זה יצליח, אבל כן ברור שהפרובוקציה הבאה כבר בדרך. שלום חברת הכנסת חנין זועבי. זה גם מקייס ההקדמה שלך. שלום רינה. שלום. תכף תוכלי לתקן אם את רואה משהו שראוי לתיקון, אבל דווקא חשבתי אולי את רוצה לנצל את הבמה שלנו כדי להתנצל או לחזור בך מדברים שאמרת בריאיון ברדיו 102, רדיו תל אביב. אני מצטערת שאין מאבק חזק דיו להתנגדות לכיבוש, ומצער אותי שאנשים לא דנים במציאות שלהם. לא דנים, את רוצה שאני, נכון? זה מה שסיכמנו. אני רוצה להבין אם את אומרת שצריך לעשות יותר מאשר לחטוף ילדים. לא, מאבק בגבולות המוסר האנושי, רינה, העמדות הפוליטיות שלי, הן לא נולדו אתמול ולא נולדו במאורע האחרון. אני כבר בכנסת 5 שנים, והרי מקשיבים לי בכנסת, אני בעד מאבק צודק, מאבק בגבולות החוק הבינלאומי נגד הכיבוש. מה שלא רואים, לא רק שלא מקשיבים לעמדות של חנין זועבי, לא רואים את הכיבוש, לא רואים את הקונטקסט, רק נחטפו, או אני לא יודעת, יש 3 נערים נעדרו, אבל את השניים שהיום, הפלסטינאים, שני הנערים שנהרגו היום, את לא דיברת עליהם כלום. ולפגוש את העיתונות, אפילו בחדשות שלפגוש את העיתונות, לא דיברו על שני נערים פלסטינים שנהרגו. הדם של הנערים, הנעדרים היהודים, הוא יותר יקר מאשר הדם של הפלסטינים. עכשיו, בואי נעשה הסכם. אני מקשיבה לך, אבל את גם תקשיבי לשאלות. אני רוצה לשאול אותך, את אומרת שצריך מאבק יותר אינטנסיבי. אני לא אמרתי יותר אינטנסיבי. מספיק עם העיוות. אני אומרת שיש קונטקסט של כיבוש שאותו צריך לסיים ולהיאבק נגדו. מאבק עממי. אני מאמינה במאבק עממי. אם לחטוף 3 צעירים בדרך הביתה, לא חיילים, צעירים בני 16 בדרך הביתה, אם זה עומד בגבולות המאבק הלגיטימי שלך. עכשיו, אני אמרתי בריאיון הראשון, אני לא מסכימה עם החטיפה. האם את יודעת, רינה, שאני אמרתי את זה? אמרת שהם לא טרוריסטים? פסיק. האם את יודעת, עד עצם הדקה כן, הזאת, אני יודעת כי אני קראתי שאני, את כל הרעיון. אז למה לא אומרים את זה? הם לא טרוריסטים, כי אני מתייחסת. רגע, כי אני רוצה שתתייחסי. אני אמרתי, אני לא מסכימה עם החטיפה, אבל אמרת שהם לא טרוריסטים? הם לא טרוריסטים בגלל שאני מתייחסת למקרו. בגלל, קודם כל, זו שאלה היפותטית. אני לא מכירה אותם. האמת, רינה, שאני לא יודעת אם זו פעולת חטיפה, גם את לא יודעת. ונתניהו והצבא בישראל לא עסוק בלהגיע לנערים, הוא עסוק בלפלוש ולעצור ולהרוג פלסטינים. את יודעת מה? אני לא חושבת שגם
שגם הצומת לב הישראלית היא להחזיר את הנערים. אז למה פה על שולחן החדשות לא אומרים להידברות? חברת הכנסת זובי, אני רוצה באמת להבהיר איתך משהו. את באמת חושבת שהחיילים האלה, הצעירים האלה מסתובבים להם ומטיילים, ושזה לא פלסטינים שחטפו אותם, והצבא לא מחפש אותם? אני יודע. ובאמת זה כל הדברים, את באמת מאמינה בהם? או שאת סתם אומרת בשביל להצבן כי את נהנית מזה? אני שואלת. הצבא הישראלי לא מחפש את הצעירים. תאמיני לי שאני לא נהנית מלהיות במצב של הקורבן שצריך להצדיק את עצמו, ואני לא רוצה להצדיק את עצמי. אני חושבת שהמטרה העיקרית של הפלישה ושל המעצרים הוא לקסח את חמאס. לא, אבל אני חייבת להבין אותך. אבל זה מה שראש הממשלה שלך אומר. אבל אני לא מבינה את ההיגיון שלך. הרי כל הפעולה הצבאית הזאת הגיעה רק אחרי חטיפת הצעירים הישראלים. זה לא נכון. מה לא נכון? רינה, כבר נאמר שיש תוכניות של הפלישה. רינה, אני שומעת מקשיבה לחדשות כמוך, אז לפחות להיות רציניים. לא, לא נראה לי. כאשר אנחנו... כבר נאמר שחלק מתוכניות הפלישה היו לפני החטיפה. הם היו זה שהיו תוכניות... שניים. את עברית לא רע, אבל את לא מבינה את ההבדל בין שהיו תוכניות מוכנות שאף אחד לא מימש אותם, מימשו אותם רק אחרי החטיפה. את לא מבינה את ההבדל בין שני הדברים? מימשו אותם, וזו לא האסטרטגיה להגיע לנערים. אני חושבת כל יום שעובר הסיכויים למציאת הנערים נחלשים, ואני חושבת שהבלישה למוסדות חינוך, הבלישה לתחנת רדיו, הבלישה למוסדות צדקה, זה לא הורסים כלום, זה חיזוק לטרור הישראלי. הקונטקסט רינה הוא טרור ישראלי. אז טרור ישראלי יש, והם רוצים, רק לסיים משפט, אז הישראלי... הם רוצים להחלץ, לחלץ אומרים, את הנערים, אז שיפתחו את האופציה של הידברות. זאת אומרת, טרור ישראלי יש, אבל טרור פלסטיני אין. לפי הטרור הבינלאומי. לא רגע, תעני לי, אבל טרור פלסטיני אין. המאבק, הקונטקסט הכללי של הפעילות הישראלית היא קונטקסט של כיבוש ושל טרור. הקונטקסט הכללי של המאבק הפלסטיני הוא מאבק לגיטימי נגד כיבוש. וכולל חטיפת ילדים. אני לא מסכימה עם חטיפת ילדים. אז תגיד, אז הבעיה... אני אגיד מה שאני רוצה. עכשיו אני לא רוצה להתעצבן. אז אוקיי, אז את יודעת מה, אני לא רוצה, אז אני לא... אני לא מסכימה עם החטיפה. אז בואי רגע תרגיעי, תרגישי, אני רוצה להשמיע לך. כן. אדם שאני לא חושבת שאת תפקפקי בזה שהוא דואג לאינטרס של העם הפלסטיני ומנסה להטיב עמו ומנסה להקים לו מדינה, וזה אבו מאזן, ותשמעי מה הוא אמר. الحقيقة من قام بهذا العمل يريد أن يدمرنا ولذلك سيكون لنا معه حديث آخر وموقف آخر أيا كان من قام بهذه العملية. את לא מכירה את העמדות שלנו בכלל. אני חושבת שאנחנו, הביקורת הפוליטית שלנו על הרשות הפלסטינית היא ביקורת עתיקת ימים. עכשיו, המטרה האסטרטגית של אבו מאזן ושל הרשות הפלסטינית היא לחזק את השלטון שלה, זה דבר. המאבק שלי בתור פלסטינית הוא סיום הכיבוש, זו מטרה אחרת. אז מהו, אבו מאזן משתף עם משתף? אנחנו לא מסכימים פוליטית עם הדרך של אבו מאזן. וכל הפעולה האסטרטגית הצבאית של ישראל, המטרה שלה היא להרוס את ממשלת הפיוס הלאומי הפלסטיני. אבל אני מדברת איתך עכשיו על אבו מאזן. אבו מאזן, הוא לא דואג לפלסטינים? אנחנו לא מסכימים פוליטית עם אבו מאזן. גם כבר, אני שואלת אותך. אני מסכימה יותר עם המטרה בישראל עכשיו, שהיא לחלץ את הנוער לכנס, להידברות עם האחראים על הפעולה, לשחרר את האסירים הפלסטינים שהם חטופים בבתי הכלא הישראלית. למה את מתחמקת מלענות לי מה דעתך על אבו... אני לא מסכימה עם הדעה שלו. אבל את לא חושבת שהוא דואג לפלסטינים? לא, אני חולקת... את לא חושבת שהוא לא דואג לפלסטינים? לא, אני חולקת על העמדה ועל האסטרטגיה, אם יש לו אסטרטגיה הפוליטית של אבו מאזן. וגם על התאום הביטחוני עם ישראל? אני חולקת על התאום הביטחוני. זו בגידה בעם הפלסטיני, התאום הביטחוני. אני חושבת שאבו מאזן הגיע לשלב לא רק של תאום ביטחוני, אלא גם של תאום פוליטי. אני חושבת שצריכים להכריז על סיומה של אוסלו. אני חושבת שהמסע ומתן בלי מאבק עממי בגבולות החוק הבינלאומי,
אף עם לא יכול לסיים את הכיבוש בלי מאבק עממי, בלי מאבק נגד הכיבוש. אם אני מבינה מה שאת אומרת, שאבו עמדן בוגד בעם שלו? ישראל, עכשיו רינה, זה מגוחך מה שאת אומרת. זה מה שאמרת עכשיו. זה מגוחך. אני אומרת מה שאני רוצה להגיד. את המילים שלך, את תגידי. אנחנו לא מסכימים פוליטית. כאשר אני רוצה להשתמש במילה בוגד, אז אני אשתמש. אנא מכם, אתם האדונים רוצים תמיד לתפוס את חבר הכנסת. האם אתה מגנה? האם אתה לא מגנה? קודם כל, תגנו. אני לא צריכה להתאמץ לתפוס אותך במילה, את מספקת הרבה. למי ששואל אותי, האם זה טרור? חנין זועבי, אני רוצה להבין, אני רוצה להבין עוד משהו. תני לי לסיים משפטים. לגנות את הטרור הישראלי, שתבינו, שיבינו הישראלים, החברה, יש אטימות. שיש טרור ישראלי ואין טרור פלסטיני, אמר. אבל למה זה פרובוקציה? בגלל, למה המשפט הזה נחשב כפרובוקציה? בגלל שזה לא נאמר מספיק. אני אגיד לך למה. בגלל שהקונטקסט, החוק הבינלאומי נהדר. אז בואי אני אגיד לך למה. את צדקנים. את גרה במדינה הזאת. אמהות במדינה הזאת. את אזרחית המדינה הזאת. אמהות במדינה הזאת לקחו להם את הילדים מהדרך הביתה, ואין לך שום אמפתיה למעשה הזה, הוא בעינייך הרוי. אני? האמפתיה שלי והפעילות שלי על מנת שפעולות חטיפה כאלה לא יחזרו על עצמן, היא הרבה יותר מאשר העמדה והפעילות של נתניהו. הדרך שלי, החזון שלי לסיים את הכיבוש, הוא הדרך היחידה לא לחזור על הטרור. אתם רוצים להרוס את חמאס? לא. אתם רוצים להרוס כל אופציה של מאבק. גם על האינטיפאדה אתם אומרים שזה טרור, נכון? ידוי אברים זה טרור? את מדברת על אמהות. רינה, דיברי על האמהות של שני הנערים. אז דברי על האמהות. לא, את לא דיברת. לא, בתקשורת הישראלית לא מדברים על האמהות של 360 תינוקות שנהרגו בעופרת יצוקה. אף אחד לא עשה את זה, גם אם זה קרה. לא, יש לי תשובה. מתי גינית את מעשה ההרג? את רוצה תשובה? את רוצה תשובה? מתי גינית את מעשה ההרג של הצבא הישראלי? אז תתקשיבי. קודם כל, גם אם נהרגים אזרחים בפעולות של הצבא, זה תמיד... הם? גם הם? את גם לא... 300 תינוקות. את תקשיבי לי, דקה, את תקשיבי. מעולם לא נעשות פעולות יזומות על ידי הצבא הישראלי לפגוע באזרחים. מעולם לא. נכון. מעולם לא. לא. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. תני לי לקדם. תני לי לקדם את עצמך. מה המתוחות של האום? שהם מדברים על הרג סיסטמטי. את חייבת גם להקשיב. כי נמאס לנו מהשיח הזה. אני מבינה שנמאס לך, אבל את צריכה להקשיב. אבל זה השיח שהביא לחטיפת הנערים. אז אני רוצה שתקשיבי. אני רוצה שתקשיבי למה שאומר... לא ישראלי, אומר היהודי, אומר חבר המפלגה שלך, שהם התבטא באופן מאוד שונה ממך, ואני שואלת אותך, למה ג'מאל זחאלקה יכול להגיד, אנחנו מתנגדים לחטיפה לפגיעה באזרחים, אנחנו מקווים ומתפללים שהנערים יחזרו הביתה בשלום. יש מחלוקת איך לפתור את הסכסוך בינינו לבין הפלסטיני. אין שום הבדל. אבל יש אפילו החברים שלך מדברים. ברור שיש הבדל. אין, חוץ מהסטייל, חוץ מהאישיות, אין שום הבדל בעמדה הפוליטית. רינה, אנחנו, את אישה רצינית, את עיתונאית רצינית. עכשיו שאת מביאה לי את הפסקה הזאת ואת אומרת שיש הבדל, כאשר הוא אומר, אני לא מסכים. אני אומרת, אני לא מסכימה לחטיפה. אני לא שמעתי שאת מתפללת שהילדים יחזרו בשלום. אני לא שמעתי אותך אומרת אף פעם שום דבר אני כזה. אני לא מתפללת לכלום אולי. אולי אני לא עושה, אולי פוליטיקה זה דבר, ולהתפלל זה דבר אחר. אולי אני אישת פוליטיקה, ואני לא אגיד... מתפתת בצורה הזאת. זה העיוות. אבל אני יודעת מה, לא, אז אני אגיד לך משהו אחר. שמה התחושה של האזרחים הישראלים היהודים בארץ? שאת ככה, עכשיו יש איומים עלייך, יש לך הבטחה, את חברת כנסת, נותנים לך להתבטא בכל הפורומים של הכנסת. תודה רבה, אני צריכה להודות לכם שאתם... אבל את נהנית מהדמוקרטיה הישראלית, שהיא לא קיימת ברוב המדינות ערב, אבל את יורקת לדמוקרטיה הזאת. אני לא נהנית מהדמוקרטיה. אני סובלת מדמוקרטיה גזענית, שהיא מפקיעה את האדמות שלי, והיא מתירה לי דבר אחד, רינה, חופש הביטוי. וחופש הביטוי הוא לא אינדיקציה... אם את... אז חופש... לא, תתני לי... חופש הביטוי הוא לא אינדיקציה של הדמוקרטיה.
דמוקרטיה הוא אינדיקציה לחוזק של מדינת ישראל. היא חזקה דייה שהיא נותנת לי חופש ביטוי, והיא יודעת, כאשר היא יודעת שחופש הביטוי שלי לא ישנו כלום ברגע. אבל את לא מעריכה את זה. תראי, תראי ההסתה, ברגע שחופש הביטוי הזה מערער על הקו האדום, אז מתחילים את ההסתה. אם יש חופש דמוקרטיה שמגנה על עצמה. ביטוי, זהו. אז אני רוצה להגיד לך, דמוקרטיה שמגנה על עצמה צריכה גם להיות בתוך גבולות החוק הבינלאומי. מה שישראל עושה, ברצועה, וגם אפילו בתוך הקו הירוק, הוא הפרה של החוק הבינלאומי. ברגע שאתם לא בוטחים, שמדינת ישראל לא בוטחת את חדשות שלה, כאשר היא אומרת, ישראל מנהלת פשעי מלחמה, אז המעגל הדמים ימשיך. האחריות כולה על ממשלת נתניהו. הדרך היחידה לסיים את החטיפה הזאת בשלום, רינה, אני תקשיבי לי, הדרך היחידה לסיים את החטיפה הזאת, ואני כן רוצה שהחטיפה הזאת תסיים בשלום, היא לשחרר אסירים פלסטינים שישראל חטפה. אמרת את זה כבר, את אמרת את זה כבר. את אמרת את זה שיש אסירים פלסטינים שהם חטופים. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, האם שקלת לעזוב את הארץ ולעזוב אותה כמו הפטרון הפוליטי שלך שעזב את הארץ? הפטרון הפוליטי שלי שאני רוכשת לו הערכה אדירה, שהוא שינה את השיח הפוליטי, והוא מאתגר. הוא מכוון אותך עדיין? זה כבר, לא, לא, אני בקשר איתו, הוא לא מכוון, הוא לא צריך לכוון אותי. אז את שקלת לעזוב את הארץ כמו? את יודעת מה המשוואה הכי אומללה? הכי אומללה, הכי אומללה, שהמדוכא צריך לאמץ לו שיח שימצא חן בעיני המדכה. זו המשוואה הכי אבסורדית. לא, צריך שיח אנושי. הדרישה היא לשיח אנושי, לא לזה. תודה רבה. אבל השיח שלך לא אנושי. תודה רבה. אני חושבת שרק השיח שלי הוא אנושי. מי שהורג תינוקות וילדים בגדה, זהו העובר, זהו הטרוריסט. התנחלויות הם פשע מלחמה. לא, מי שלא יודע יכול לגנות. אבל את נמצאת על האדמה שלי. אתם לא פולשים לנתניה. רינה, את חושבת שאין זכות קיום למדינת ישראל? יש זכות קיום, ויש זכות של הגדרה עצמית, אפילו לא קיום, ליהודים בארץ הזאת, במולדת שלי. במולדת שלך. ועכשיו היא המולדת גם של הישראלים. במולדת, בארץ הזאת, יש זכות של הגדרה עצמית, יותר מאשר זכות של קיום. אבל לא פולשים לנתניה. לא שמו תל אביב במצור, לא הרגו 300 תינוקות בתל אביב ובהצליה, 300 תלמידים, לא שמים נתניה וחיפה במצור. אני שואלת אותך, אני לא מתחילה להבין מה את אומרת. אני אומרת, לפי דוח גולדסטון, לפי דוחות האומות המאוחדות, הדוח הזה כבר חזרו ממנו, את לא מעודכנת. אז יש דוח לפני שנה, יש לפני חודש. עזבי, אני רוצה לשאול אותך. דוח לפני חודש, אמר שישראל מתנכלת, את לא רוצה לשמוע. זובי, לא, אני לא רוצה לשמוע דברים שאת מדקלמת אותו דבר, אני רוצה להתקדם. אני שואל אותך. לא אוהבים אמת, נכון? וראי לא אוהבים. רק לדקלם, רק לדקלם אותו שיח. את רואה שאת רק, את אומרת שאת לא, אני נותנת לך לדבר, את לא נותנת לי לשאול. את בכלל מקיימת איזשהו דיבור עם יהודים ישראלים? את יש לך איזה קשר איתם? אני נמצא בפלטפורמה הכי עיקרית לדיבור עם האזרחים היהודים. שאף חבר כנסת לא מנהל איתך אף דיבור. על זה שהם גזעניים. על זה שהם רוצים שאני אסכים ולא יאבק נגד גזענות ונגד דיכוי, אז אני רוצה שאת לדבר. הזמן שלנו כבר עבר וכבר אומרים לי לסיים. את לא מבינה את ההבדל בין לא להסכים? יש גם הרבה ישראלים שחושבים שצריך לפתור את הסכסוכים הפלסטינים ושאולי צריך להחזיר את השכנים. לבין הדיבור הבלתי אנושי שלך, לבין ההתבטאויות שלך החסרות כל רגש ובאמת המתלהמות, את לא מבינה את ההבדל? אז תתני לי לסיים בלי שתקטעי אותי. אני חושבת שמה שעשית עכשיו, המשפט שלך, הוא דוגמה להסתה. אני מדברת על חוק בינלאומי, ואת אומרת לי שאני שונאת. אני מדברת על זכויות אדם ולהחזיר את להוציא את החטופים ולהוציא את האסירים הפלסטינים, ואת אומרת בלתי אנושי. אני מבקשת, אני מכירה שאנחנו צריכים לאחוז במאבק לפי אמות מידה אנושיים, ואת לא רוצה להכיר בספר של הפלסטינים. אני חושבת, מי שלא אנושי בו, הוא לא אני. תודה רבה לחברת הכנסת חנין זועבי. תודה רבה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה ואחריה.